היום אני רוצה להראות לכם איך אוכלים פפאיה בשלה בלי סכין. פעם שעברה הראיתי לכם פפאיה שהיא לא בשלה כל כך, היא הייתה קצת קשה למרות שהיה לה ריח נעים. זאת היא הייתה הפוך, היא הייתה רכה ולא היה לה ריח. אז חיכיתי עד שהיא תקבל עוד צבע, היא הייתה יותר ירוקה, היא הייתה יותר ככה, וברגע שהיא קיבלה ריח בנוסף לרקות שלה, אז הבנתי שהיא כבר בשלה מספיק בשביל לפתוח אותה. אז אני מחפש פה איזשהו קו שאני יכול להתחיל לבצוע איתו. מכניס את הציפורן שלי לתוך הפרי ופשוט מאוד בוקע את הקליפה עד שנגענו לאזור הזה שהוא קשה. ועכשיו אמור להיות לי בקלות להפעיל פה לחץ ואני מקבל יכולת לבקוע את הפרי. עכשיו כל מה שצריך זה להפריד את הזרעים. יופי. אחרי שהוצאנו את הזרעים אנחנו הופכים את הפפאיה ועושים לה עוד חריץ באמצע ובוקעים את הפפאיה, בוצעים אותה. זהו, עכשיו אנחנו אוכלים אותה כמו שאוכלים תפוח, מחרסמים את אוכלים את התוכן, לועסים את התוכן בלי הקליפה. וואו, לזאת יש טעם מתוק ועדין. זה פרי כשהוא בשל יש לו טעם גן עדן. טעם גן עדן, ריח גן עדן. הוא גם מאוד מאוד משביע הפרי הזה. פלח אחד ואני כולי שבע. כדי להמשיך אני אחכה עוד קצת שיתפנה לי מקום. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!